הוא מבין שאח שלו נפל בקרב? היא מבינה שאבא שלה נרצח כשהגן על הישוב? הוא מבין שאימא שלו מתה ממחלה קשה? הם מבינים שהחבר הדירה לקה בהתקף לב ולא יחזור יותר? אנשים עם מוגבלות שכלית מבינים מה זה למות. אנשים עם מוגבלות שכלית, כמו כולנו, מרגישים את האווירה סביבם. הם מרגישים את העצב והחרדה של האנשים שמקיפים אותם ואת התגובות השונות. יחד עם זאת, לפעמים הם מבינים רק חלק מהשיחות בנושא מוות. לכן הם זקוקים לאדם מוכר שיתווך וינגיש להם את המידע בדרך שמתאימה ליכולות שלהם. איך עושים את זה? ודאו שאם האדם עם המוגבלות נמצא אדם מוכר לו. נסו למצוא פינה שקטה ופרטית להודיע לאדם. פנו אליו בשמו, הציגו את עצמכם ואת תפקידכם. לפני מסירת ההודעה, הערכו לכך כי תגובותיו של האדם יכולות לנוע מאדישות לפעלתנות יתר, ואפילו מצחוק לבכי. זכרו שחשוב לומר משפטים קצרים ונכונים, למשל, הנפטר, לציין את שמו הפרטי, מת, והוא לא יחזור יותר. לעתים, יהיה צורך לחזור שוב על אותו מסר בקצרה כדי לוודא שהאדם מבין. התבוננו על תגובותיו והגיבו בהתאם. אם נראה שהוא לא הבין, שאלו אותו, תרצה שאסביר לך מה אמרתי? אם הוא מגיב בהתעלמות או מסתובב והולך, לכו איתו והיו איתו. מסרו מידע נוסף בהתאם לשאלותיו. הימנעו מלמסור מידע מוטעה שעלול לגרום לאמונות ושמועות. חזקו את הדגשת הקשר הרגשי שהיה למקבל הבשורה עם הנפטר באופן אותנטי ומותאם. לדוגמה, הוא אהב אותך, אתה עדיין אוהב אותו. תוכל לספר לנו עליו? ויש עוד הרבה דרכים שתוכל לזכור אותו. ידעו את מקבל הבשורה כי הוא יכול להגיע להיפרד מהנפטר בלוויה או בהזכרה ובדרכים נוספות. למשל, אתה יכול לקרוא תהילים, להכין ספר תמונות זיכרון וגם להתייעץ עם הסביבה הקרובה על דרכים נוספות להיפרד לפי המקובל במסורת ובתרבות. למידע נוסף על מסירת הבשורה המרה למקבלי שירותים עם מוגבלות שכלית, ניתן להתעדכן באתר של קרן שלם תחת מאגר ידע ומחקר.